תלמידים ותלמידות יקרים ויקרות, אתם יודעים ש-2,248 שנה חיכה הקדוש ברוך הוא כדי לתת את התורה לעם ישראל. עד אז, במשך 2,248 שנה, לא הייתה תורה בעולם. ולכן חיכה הקדוש ברוך הוא ליום שבו יהיו אנשים שלהם אפשר לתת את התורה. למדנו השנה על אברהם, שהיה הראשון שהודיע לעולם אלוקים קיים. אחר כך למדנו על יצחק שהמשיך את דרכו, למדנו על יעקב ובניו, והגענו למתן תורה. וכל מסיבת חומש כזאת היא ממש כמו חג מתן תורה מחדש. כל אחד מכם יקבל את התורה ממש כמו שקיבלנו אותו בהר סיני. יש מצווה מאוד מיוחדת שמלך צריך לכתוב לעצמו ספר תורה. המצווה מתחילה בכך שכל אדם חייב לכתוב לעצמו ספר תורה, אם הוא יכול. היום אנחנו קצת במקום אחר, אבל אדם צריך שיהיה לו ספר תורה לפחות בבית, אם לא ספר תורה אמיתי, לפחות חומש. אבל כאשר אדם מתמנה למלך, לא מספיק שיש לו ספר תורה משלו, הוא צריך לכתוב לעצמו עוד ספר תורה. ומה הסיבה? כי הוא צריך שתהיה איתו, שהתורה תהיה איתו בכל מקום שהוא הולך וקרא בו, כך כתוב, בכל רגע פנוי שיהיה לו. הוא יוצא למלחמה, הוא רוצה לבדוק, רגע, אז מותר לעשות ככה וככה, הוא פותח את ספר התורה. הוא אחר כך הולך לבית המשפט, זה צריך לפסוק ככה או ככה, הוא פותח את ספר התורה. התורה מדריכה אותנו בכל דבר מה לעשות ואיך לעשות. מסופר על הרב, אדם מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד עסוק, שלא היה לו רגע אחד פנוי. ויום אחד הוא מזמין את תלמידיו לבוא להתכתב איתו במסיבה מיוחדת, זה נקרא מסיבת סיום על ש"ס הגמרא. הוא למד את כל מסכתות הגמרא. ניגשים אליו כמה תלמידים ואומרים לו, הרב, משהו פה נורא מוזר. אנחנו יודעים שאין לך רגע פנוי בחיים, איך יכול להיות שהספקת בתוך שנתיים מהסיום הקודם לסיים שוב פעם את כל ש"ס הגמרא? איך זה הגיוני? אמר להם הרב, אתם יודעים שיש מצווה כזאת שמלך לוקח איתו ספר תורה? אז אני לוקח איתי גמרא לכל מקום, וכל פעם שיש לי רגע פנוי, בתור לאוטובוס, בתור בקופת חולים, לא עלינו, בתור בחנות, בכל מקום שאליו אני הולך, יש לי את הדקה, שתיים הפנויות, ואותן אני מנצל כדי ללמוד. אנחנו מכירים עוד אדם אחד שהגיע קצת רחוק, הרבה יותר רחוק מהעולם שלנו, אילן רמון, כאשר הוא נסע אל החלל, כאשר הוא טס אל החלל, הוא בחר לקחת עמו דבר אחד שמייצג את עם ישראל, והדבר שהוא לקח היה ספר תורה קטן מאוד ששרד את השואה, ומבחינתו זה היה הדבר שמייצג את עם ישראל. אז אני מבקש לברך אותנו, אתכם, את כולנו, שספר התורה זה באמת יהיה משהו שאנחנו לוקחים איתנו ולומדים בו כדי לדעת מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות, מה לשים ביחד עם מה, איך להתנהג אחד כלפי השני, כלפי העולם וכלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו הכנו הפתעה להורים, אתם זוכרים? אז בואו נעשה איזה הפתעה קצרה להורים, נקום, ואנחנו נקרא ביחד את תחילתו של ספר בראשית. בעמוד הראשון, איפה שהסימניה כולה נמצאת.